היית לאחרונה בחול? הייתי. ספרי לנו קצת. נכון, הייתי, הייתי. שתפי אותנו. וואה, זה היה מסגרת יותר לביקור ועבודה. הזמינו אותי לעשות שם סדנאות. וסדנת נשים. היה מהמם, היה מדהים, כמו שבארץ, אבל שם זה קצת שונה. כי נשים שם, או גברים, הם יותר בקטע של עצמאות. גם נשים וגם גברים. נשים דווקא שם הן עובדות יותר מהבית, יש להם יותר עיסוקים מתוך הבית, וגברים יש להם את העסקים שלהם, אוקיי? אז בסדנה כמובן אני מדברת, מסבירה, כאילו זו קבוצה גדולה של נשים, 15 נשים בדרך כלל, ומסבירה מה זה נמרולוגיה ומה המשמעות שלה, ונותנת לפי תאריכי לידה לכל אחת רק את הדברים הטובים. לא נוגעים בדברים אישיים, כי זה לא צריך לעניין אף אחד. מסיבות יפה. מובנות. אז דברים טובים, שמחים, כמובן שאני מאשרת כל אחת לשאול שאלה אחת, כל אחת שאוהלת, לא דברים אישיים יותר מדי, משהו שמדהים לפורמט. לא מה שנקרא שאלות המתפצלות. בדיוק. ותוך כדי זה אני כמובן, אני עונה לכל אחת, גם את השנה האישית וגם מה הייעוד שלה, אוקיי? ואז כל אחת בוחרת לעצמה, כמובן שאחרי זה היו גם לקוחות, כאילו הם הגיעו כלקוחות, לייעוץ אישי, אחד על אחד. אבל, כן, זה טעימה. כן, אבל הסדנאות, וואו, זה אנרגיות, אי אפשר להסביר אותם. זה האמת שהרגשתי דרך מזה שאיך הסברת את זה. כן. כלומר, כי יש פה המון אנרגיה חיובית, בטח כשזה בא באינטראקציה כזאת, נכון, חול. נכון, נכון, הישראלים. כן, חיבור. שצריך בכלל כאילו קהילתיות משוגעת בחול. נכון, כן. מאוד מאוד מאוד, קהילה מאוד גדולה, מאוד מחוברים אחד לשני, מאוד עוזרים אחד לשני. אבל תשמע, הרבה משם שהם לקוחות שלי, לפני כמה ימים, גם כן. מארצות הברית, אחד אחרי השני, כאילו טלפונים, הם עדיין מתייעצים, עדיין שואלים אם מישהו למשל רוצה לפתוח עוד עסק, לקנות עוד עסק, האם זה הזמן, האם כדאי לי. אז באמת אני יכולה לתת דוגמה במקרה הזה, שזה לא הייתי עם לאותו רגע. הוא היה צריך לחכות ליוני, הוא צריך לחכות ליוני, והוא באמת מחכה ליוני, כדי לקנות את העסק שהוא רוצה להשקיע בו. בחורה שעוברת עכשיו משבר דווקא בעבודה, והיא הייתה לקוחה שלי, ונעזרתי אותה מפני משבר, ונכון שהיה לה טוב בהתחלה, אבל עכשיו היא עוברת שם את המשבר, אז אוקיי, מה הכיוון? אז אני עוד פעם, שולחת לכיוון שאני כל הזמן אומרת, כאילו, כל אחד ליהודו, כן? והיה עוד איזה בחור אחד שגם כן, בתהליך מסוים, גם מבחינת עבודה, גם מבחינת זוגיות, אז גם, אני כל הזמן, גם בארצות הברית, גם פה בארץ, כל הזמן הלקוחות, באינטראקציה איתי, כל הזמן שואלים, כי הם רואים, והם הבינו שכל מה שנאמר, זה אחד לאחד. סליחה. כיף. וזה אמיתי, וזה נכון. הם הולכים על זה. זה מה שיפה, זה מה שיפה, שבסוף הם חוזרים, הם כל הזמן חוזרים. כלומר, הם כל הזמן מרגישים את הצורך להתייעץ איתך, או לגעת בדברים מסוימים שהם לא נגעו. כדי לא לעשות טעות, כדי לא ליפול. עוד פעם, כמו שדיברנו על עסקים, או עבודה. כן. כאילו, למה שהוא ייקח איזה שהוא יקנה עסק וחלילה זה לא מתאים, זה לא הזמן, או שזה לא בשבילו בכלל, אז זה טוב מאוד שהוא שואל, אוקיי? כי עד היום כל העסקים שהוא לקח, היו טובים, הצליחו, שגשג, מתאשר. אז יש בזה דבר. הוא רוצה להמשיך בקו הזה. כן, בדיוק. יפה, ממש ככה. אוקיי. בואי נעשה קצת, נשאל שניקח כמה שאלות מהגולשים, מהגולשות. יאללה, זורמת. בואו נראה מה כתבו לנו. אופה, הגעת מה זה מוכנה? כן. מעולה, בואי נראה את השאלות.